5 מחזורים מאחורינו בלאומית, והיום מכבי נתניה תנסה להימנע ממידע נוספת כשיוסי מזרחי והפועל ירושלים מגיעים לביקור. הוא מטפל טוב בכדור, הוא נכון, הוא גם עושה עבודה הגנתית טובה. לעכשיו 1-0! דיה סבא מנצל שם את ההירתמות הזו בכדי להבקיע את שערו השלישי העונה. זה קורה בדקה 25, מכבי נתניה 1, הפועל ירושלים טועה ומשלמת 0. וערן לוי מגיע וחוטף, ודיה סבא מחכה לכדור הזה. הנה ערן לוי, איזה כדור לסבא, 2-0 מכבי נתניה. איזה מהלך נהדר של ערן לוי שחוטף ונותן על מגש של כסף את הכדור הזה לסבא, ודיה סבא עם צוות במשחק. 42 דקות, מכבי נתניה 2, הפועל ירושלים 0. כל השאר הזה חתום על ערן לוי. אתה רואה, ערן לוי חתם, ערן לוי עבר בצורה קלה את סמיה, מסירת רוחב מצוינת לדיה סבא. דיה סבא קיבל את הכדור לרגל החזקה שלו. אם אני לא טועה, זה היה בעיטה של גיא אסרף. איזה יופי. זו ההזדמנות, 3-0 אביב אברהם שמגיע מאחור ובאלגנטיות כובש את השני שלו העונה, ושוב הוא עולה מהספסל וכובש שער שני ב3 מחזורים. דקה 70, מכבי נתניה 3, הפועל ירושלים 0. מכבי נתניה מנצחת את הפועל ירושלים 3-0 וממשיכה במסע שלה בכיוון פסגת הלאומית ובכיוון מקום בליגת העל בעונה הבאה. פעמיים דיה סבא, פעם אחת אביב אברהם. ערב קסום נוסף של מכבי נתניה.